הטרנזישן הזה? תעשה, תקרב את זה לאט לאט עליי. זהו, אני מת. אל תעשה את זה באמת. לא עושה קומנטי. אוקיי. כן, צדקתי, זה גרנינג'ה דיתו. וואי, פיקו חנון. הוא אומר, פיקו מה זה חנון? שהוא לוקח גרנינג'ה? פיקו הוא, כן, הגרנינג'ה האדומה אני שומע את זה. לא, פיקו זה הגרנינג'ה כחול. כחול, אוקיי. אז אני שומע את זה. וגם תהפוך, לא אמרת קומנטי ולא עשית סטרצ'ט. כן. יובי נגד פיקוטרה. יאללה, תעשה קומנטייד, אני אשים עושה... אז בינתיים אפשר לראות את פיקו טרה שהוא... נראה שהוא יותר יודע מה הוא עושה מיובי בגרנינג'ה, כדי שזה לא המיין שלו. ופשוט פיקו יש פנדיז. נראה שיובי לא מכיר את זה, אולי לא מכיר דיטו אם הוא לא מכיר את הדיטו הזה. יש בעיה בדיטוים שמישהו שכאילו... בכללי לא משחק את הקרקטר או ממש כאילו יהיה גרוע בדיטו נגיד, אתה משחק נגדי מריו? אני מת אין לי שמץ מה עושים מה? יש לך? ניצחת לי את המריו כבר כן, אבל זה היה פשוט אפסמש, זה לא נחשב זה היה לסטייט אבל פה ההבדל הוא שפיקו ממש הוא מבוסס על הפונדמנטלס שלו וגם זה גרנינג'ה. כן, וגם זה גרנינג'ה. הוא זה הרג? כן. זה היה די.איי או שזה פשוט הורג במאה? נראה לי שזה היה די.איי. ובינתיים נראה שיובי נוב. לא, אל תאמר את זה די. סתם, סתם. הוא קצת, לא, רואים שכאילו הוא מפספס את הקונטרנט שלו. למה אל תאמר את זה, אתה יודע, אוקיי, יש שני סוגים של קומנטרי. רואה קומנטרי שהוא כזה ככה, כזה אנליטי. או קומנטרי שהוא פשוט יורד על המשתתפים. כן, אתה יודע מה? יאללה, בוא נרד על פיקו. למה אתה עושה גרנינג'ה? מגיע לך. דבר ראשון, פיקו כרגיל לא יודע מה הוא עושה והוא מתאבד. הוא מפגין את היכולת הזאת כל יום. אנחנו צריכים לאכול כדי שזה יהיה אותנטיק. אותנטיק מה? של פטיש? כן. לא יודע, מה השעה? מה השעה? 7:30. אז לא, לא אוכל אחרי 7. בסדר. רק אני מוכן לאכול רק שניצל של פנגו אם אני זוכה בו. וזה, אם אני מנצח את עידו אני זוכה בשניצל. מה? למדתי. כן, למדתי. לא, אני עכשיו... לא. אין שם מדי מחשב י"ג. מי? מי? אני מדבר איתו. סורה! נראה שיובי רוצה להפסיד, אז הוא לוקח סורה. סליחה, עשיתי מישהו דיבר איתי שנייה. אז... אומייגאד, עכשיו... אני כבר מניח שזה יהיה 2-0 לפיקוטרה. כי מן הסתם הוא לקח סורה. אני עכשיו נזכרתי בפאקינג סמאשקון מייסטר סורווין. ראיתי את זה לייב שתדע. למה? אתה יודע על מה אני בבוקר? כן. באיזה שעה זה היה בבוקר? לא זוכר. אבל זה היה ממש בלילה. מתי? מתי אתה לא הולך לישון מוקדם? מי יושן בסמאש? אתה יודע, אני מכיר אותך בתור בן אדם שישן ב-12 כזה. או 10, לא יודע. זה מרגיש לי כאילו מה שהסורה שלו עושה, הוא לוחץ על כפתורים מחוץ ל... כאילו, ברסט רינג' של גרנינג'ה. כן. אבל הוא פשוט לא משיג בזה כלום, כי פיקו יודע מה לעשות נגד... נו, איך לעשות וויף פאניש נכון. בדיוק. טוב, תאמת אבל שלא הולך לו כזה רע עם סורה, זה מוזר. לא, זה איבן, אבל זה לא מרגיש איבן, אם אתה מבין.
כאילו... לי זה הרגיש שיוון מאוד. אני פוגע לו, זה גם... זה... קונפרם. לא יודע, אולי יובי יותר משחק סור, אני לא יודע. לא, אני מכיר אותו כגנינג'ה. וואו. לא, אולי צדקת, אולי צדקת את זה, כן, איבן. אתה רואה? גם יובי עכשיו מוביל. באחוז. לא. עכשיו כן. עכשיו לא. עכשיו כן, עכשיו לא, עכשיו כן. עכשיו עדיין לא. זה אולי יובי לא יוביל לי שער המשחק. זה אנווינדבל, זה אנווינדבל, זה 50% דיפרנס. כן, אז... ויקו לא יודע קומבוים. שניהם לא יודעים קומבוים. כאילו אולי עכשיו ליובי לא יהיה יותר ליד בכל המשחק הזה. אוקיי, זה היה, זה היה ריד יפה. כל סורה עושה שם פשוט היי דאבל ג'אמפ. יכול להיות שעכשיו כזה... וואי, אני לא יודע למה הוא הולך על ה-F smash, במקום על ה-up smash, up smash, אני חושב... אני לא יודע למה הוא לא ממשיך לופים, פשוט. זה... אתה לא צריך לופים כדי להיות סור עם סור. או! כאילו, זה כן, זה... יפה שהוא תפס את הארדד. אפילו כשכאילו אנחנו אומרים דברים רעים על הסור שלו, זה די איבן, והוא נגד פיקוטרה. אפילו כשזה גרנינג'ה, זה פיקוטרה עדיין נחשב, כמו שהסטיב שלך נחשב עדיין. כן, אבל פליקו ממש כאילו... מה, הסטיף שלי לא נחשב? לא, הסטיף שלך נחשב כמו שהסורה שלו נחשב. וכמו שה... מה, סקנדרי? חשבתי שזה ירוג משום מה. אני לא. או, חשבתי שהאפס משבא. כן, חבל שהוא לא עשה את זה. אבל נראה שיובי טיפה מחזיר את המשחק הזה. פריז! כאילו שקורפיק יותר מאוד קרוב לנצח פה. סטאדר! די, פיקו מטומטם, אומייגאד. תראה את הברקט שנייה. אה, ותשנה את זה. כן, שכחתי. ברקט. ותשנה את יובי לסורה. זה לא, זה לא סורה. או, זה הרג. אפפרו לאפר. כן. נגמר. טוב. נפגע מזה. שכחתי לעשות קאונט לסקור, בסדר.